שלום לכל מי שמתעניין בנושא המרתק של חמצון עלי קיווי. חמצון עלי קיווי בעצם זהו נושא שדי לא דובר עליו הרבה, ולכן הרבה אנשים לא בעצם מודעים למה זה בעצם. אז אני אעשה לכם סרטון פשוט שמסביר מה זה חמצון עלי קיווי, מה החסרונות שלו, ולמה הוא כל כך טוב, ולמה הוא בכלל לא טוב. יש שטוענים ככה ויש שטוענים ככה, מחקרים באמת סותרים את עצמם בנושא הזה, ואנחנו כרגע נעבור על הכל. בעצם חמצון עלי קיווי הוא תהליך של הפקת אנרגיה, בכך שאתם לוקחים את עלי הקיווי, שניתן להשיג אותם רק באזורים מסוימים, כי רוב עצי הקיווי הם אין עלים שנקראים עלי קיווי. עלי קיווי זה עלי ש... מכירים את התפוחים האלה שמחובר אליהם עלי בקצה? אז אותו דבר יש בקיווי, אבל רק בזנים מסוימים. עכשיו, העלים האלה, כשמעבירים אותם תהליך של חמצון, זאת אומרת, מחדירים לתוכם כמות די אדירה של חמצן בעזרת זה שמחממים אותם, אנחנו יוצרים פלט של כמות די גדולה של אנרגיה. עכשיו, יש מחקרים שטוענים שזה בעצם אנרגיה ירוקה ודי שימושית, שהאנושות יכולה למצוא בזה פתרון די מדהים לאיך לגרום לאנרגיה שלנו להפוך לירוקה יותר, אבל יש מחקרים אחרים דווקא שטוענים שכשאנחנו, ביחד עם האנרגיה, שאנחנו מחמצנים את עלי הקיווי, ביחד עם האנרגיה, נפלט גם גז שנקרא מתאן, שהוא גז שהוא לא טוב לכדור הארץ וגורם ל... אפקט החממה, זאת אומרת הוא מחזק מאוד את אפקט החממה, ולכן המחקרים האלה בעצם אומרים שלא כדאי לעסוק בחמצון עלי קיווי, גם מה שגם זה יקר, אבל אם ממשלה תיקח את הנושא הזה ברצינות, היא תוכל לפתח שיטות לעשות את זה בזול. הבעיה שבגלל המחקרים וקבוצות המחקר שמהנחשבות בעולם טענות דווקא את ההפך הגמור שזה מסוכן, אז זה פחות או יותר מונע מכל הממשלות בעולם לעסוק בנושא של חמצון עלי קיווי, ואז בגלל זה רוב המדינות לא מאפשרות חמצון עלי קיווי. גם הממשלה אוסרת בעצם בפועל על חמצון עלי קיווי, לא רק שהיא לא תומכת בזה, בגלל שהיא מתייחסת למה שטענו החוקרים, שזה פולט גזי מתאן. עכשיו, למה אי אפשר להוכיח בצורה חד משמעית אם זה פולט גזי מתאן או לא? זה בגלל שההפקה עצמה של האנרגיה, אתם פולטים אנרגיה מהקיווי, מעלי הקיווי, סליחה, לא נפלט גז מתאן באופן ישיר, אלא רק בשנים שאחרי זה, במקום שהעלי יתקלה, כל החומרים האורגניים שלו יתקלו, חומרים מסוימים, כמו מה שנקרא מתאן אורגניזמי, שהוא בעצם מתאן שמחובר במולקולות שלו ביחד עם חומרים אחרים, ככה שהוא לא מתאן יותר, במקום להתקלות כחומר אורגני ולהפוך לפחמן, הוא מתקלה כפחמן, כל מיני אנזימים ומתאן בנפרד. והמתאן הזה בנפרד זה שהוא עולה לאטמוספירה. עכשיו, זה לא קורה מיד, זה קורה אחרי שאתם נפטרים מעלים, אחרי הרבה שנים אתם מניחים אותם באדמה, ופתאום מגלים שנפלטים כמויות אדירות של מתאן. וזה בעצם פוגע לנו באטמוספירה, מגדיל את החור באוזון. עכשיו, יש אזורים שבהם ניסו לעשות את זה, ובכלל לנו את ההפך, שהם לא גילו, גם במאחר מעקב על העלים, לא גילו שהיה איזשהו גידול בכמות המתאן באטמוספירה באזור, באוויר באזור, בהיקב האוויר. אבל מחקרים אחרים גילו דווקא תוצאות הפוכות לגמרי, שקבוצות אפילו יותר רציניות, שכמות המתאן עולה אפילו באופן מיידי אחרי, אבל, וזה רק, הוא מתגבר, כמו גרף פרבולי כזה, אבל חצי פרבולה הפוכה, שזה מתחיל לאט, וככל שעובר הזמן ככה, כמות המתאן נפלטת, עד שאנחנו מגיעים לשיא שלו, ומאז זה פשוט נעצר, וקליפת המתאן תיעצר, כשעלה מתפרק, כי עלה מתפרק הרבה יותר מהר לאחר שאנחנו מבצעים בו חמצון. עכשיו, עלה הקיווי, כמות האנרגיה שניתן להפיק מעלה אחד של קיווי, עלה קיווי אחד, לא עלה של קיווי, כי יש את עץ הקיווי, העלים שלו הם עלים רגילים. בסך הכל מדובר על העלים שצמודים לעלי הקיווי. קשה מאוד להשיג אותם, אין הרבה עלים כאלה. על כל קיווי יש לך עלי אחד או שתיים, ולא על כל קיווי יש, כמו שאמרנו, רק בזנים מסוימים. עכשיו, כמות האנרגיה שניתן להפיק מעלה אחד כזה היא פשוט מטורפת. זה כמו 30 קילוגרם של פחם. זאת אומרת, אנחנו מצילים את כדור הארץ מצד אחד אם אנחנו עושים את זה. עכשיו, קבוצות אחרות שמסכימות עם ההכרזה שזה באמת מזהם, אפילו אומרות, גם אם זה מזהם, זה מזהם פחות מהפחם. אבל הסיבה העיקרית שלא מאפשרים את זה היא סוג החומר, הוא מתאן. מתאן
פשוט פוגע לנו באטמוספירה, והיא יוצרת אפקט החממה יותר מפחמן דו-חמצני. אז גם אם אנחנו מזהמים פחות, אנחנו מזהמים עם חומר שמזהם יותר, ופה זה הופך להיות מסוכן. טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון, זה היה הנושא חמצון על הקיווי, אני מקווה שנהנתם.